חז"ל מביאים משל נפלא. יונה, בשעה שהקדוש ברוך הוא ברא את כל החיות ואת כל הבהמות ואת העופות, גם היונה הייתה בתוכם. כשירדה היונה והתחילה לטייל, כל החיות ראו אותה, קינו בה. יונה לבנה, יפה, צחה, צחורה. קינו בה ורצו להרוג אותה. היא מיד ברחה ופנתה לקדוש ברוך הוא ואמרה, ריבונו של עולם, מה אני אעשה? כל החיות רוצות לטרוף אותי, מקנים בי. אמר לה הקדוש ברוך הוא ליונה, אני אתן לך דבר שישמור עליך. אני אתן לך כנפיים. והכנפיים הללו ישמרו עליך מפני כל החיות הללו. קיבלה יונה כנפיים גדולות, יפות. יצאה יונה לטייל שוב. והנה החיות ראו שזאת יונה משודרגת. עד עכשיו הייתה יונה בלי כנפיים, עכשיו היונה הצחורה הזאת קיבלה מתנה יפה, כנפיים יפות. מה זה? כולם קפצו עליה להורגה, והיא חשבה שהכנפיים ישמרו עליה, אבל הכנפיים לא שמרו עליה, וכמעט וכמעט והייתה נטרפת על ידם, עד שבדקה האחרונה ברחה לה. שוב פנתה לקדוש ברוך הוא, אמר, ריבונו של עולם, אמרת שאתה נותן לי כנפיים, והכנפיים ישמרו עליי. לא רק שהכנפיים לא שמרו עליי, זה גרם שיקנו בי יותר ורצו להרוג אותי. אמר לה הקדוש ברוך הוא ליונה, הבאתי לך כנפיים לא ליופי, לא שיהיו עליך שם סתם. פרסי כנפיים, תנענעי בהם, תתרוממי למעלה, ואת תהיי מעל כולם, וכל החיות האלה הטורפות לא יוכלו לגעת בך. הכנפיים לא נועדו ליופי, הכנפיים נועדו לכך שתשתמשי בהם. יצאה יונה, וכל החיות רצו לקפוץ עליה, אבל היא פרסה כנפיים, נענעה בהם, ואפה לשמי שמיים. הרימו כולם את עיניהם, הבינו שהיונה היא מעל כולם. כנסת ישראל משולים ליונה. פתחי לי, אחותי, רעייתי, יונתי, תמתי. כנסת ישראל, עם ישראל משולים ליונה. גם אומות העולם מקנים בעם ישראל. כמה פרעות, כמה פוגרומים, מלחמת העולם השנייה והשואה הנאצית, השמדת העם, שנאה שאי אפשר לתאר. על מה ולמה? אתה בחרתנו מכל העמים. אהבת אותנו, רצית בנו, ורוממתנו מכל הלשונות. וקידשתנו במצוותיך. האומות מקנים בעם ישראל. אמרו עם ישראל לפני הקדוש וריבונו של עולם, מה נעשה בכדי להישמר שהגויים, השונאים האלה, שהם שונאים אותנו כל כך ורוצים לטרוף אותנו, מה עושים בשביל להישמר מהם? אמר להם הקדוש ברוך הוא, אני אתן לכם מתנה. והמתנה הזאת שומרת עליכם. תורה. תורה, אגוני אגנה ואצולי מצלה. במעמד הר סיני, אתם תקבלו תורה, ואז אתם תהיו מוגנים. קיבלו תורה. ואז מה קרה? אומרים חז"ל, למה נקרא סיני סיני? שעל הר סיני ירדה שנאה לעולם. התרבה השנאה של אומות העולם. מה זה, עם ישראל הזה, העם הנבחר, לא רק שהוא סתם עם נבחר, אלא גם קיבל תורה? קיבל מתנה מאת האלוקים, התורה הנפלאה הזאת? ואז השנאה התגברה והתעצמה, והם רצו לעמוד על עם ישראל ולהשמיד אותו. פנו עם ישראל הקדוש וריבונו של עולם, תורה שאמרת שהיא שומרת עלינו כמו הכנפיים, לא רק שלא שמרה עלינו, גם לקנאה ושנאה לאומות העולם אלינו. אמר להם הקדוש ברוך הוא, קיבלתם תורה לא ליופי, לא לשים את הספרים בספרייה, כי יופי לסלון. קיבלתם תורה, תשתמשו בה. תפרסו כנפיים, תנענעו, תתרוממו, תהיו מעליהם. הכל כל יעקב, אז הידיים של ידי עשיו לא שולטים. אם הקל כל יעקב, אז זה הידיים ידי עשיו. אבל כל זמן שכל יעקב נשמע בבית המדרש, אין ידי עשיו שולטים בנו. נחזק את כל התורה, כי התורה היא לנו עוז ואורה. התורה זה האור, והתורה זה העוז, זה הכוח. ככל שנתחזק בלימוד התורה, ככל שנגביר את לימוד התורה בעם ישראל, בעזרת השם, כל השונאים שלנו מסביב לא יוכלו לגעת בנו ולא יזיקו לנו.